בגובה. אתגרים שלי באמת שונים משל כל מי שנמצא פה. אני חושב שיש פה מישהו עם הגבלת בנייה לגובה שאסור לו לבנות יותר מ-10 קומות. יש לכם פה מישהו כזה? באזורים מסוימים. הנה, יש כאן קצת. אתה אמר בכל העת הגבלה ביטחונית, נכון? זה הגבלה, א' הגבלה גורפת. ב' דרך הקרקע בגללם, כיום הוא במקרה הטוב אחד לשבע. זאת אומרת, אני בא למדינת ישראל ואני אומר להם, יש לכם שתי אופציות. אופציה ראשונה זה לשפוך פה מיליארדי שקלים. בגללם, היום אנחנו עיר בהסכם גג. יש בעיר 9,000 יחידות דיור קיימות ו-3,000 חדשות ששווקו, ואנחנו הולכים לשפוך עוד 3,000 יחידות דיור. ומה שקורה, בגלל העמק חלילה, הולכות לעוד שתי ערים, העיר החדשה והעיר הישנה. אז מאז כניסתי לתפקיד בחצי שנה האחרונה, כל מה שאני מנסה לעשות, רוב מה שאני מנסה לעשות, זה בעצם לשבור את האיסור הגורף הזה של בנייה לגובה. כי יש לנו למעלה מ-4,000 יחידות דיור, שים לחיל אוויר. אבל זה עניין ביטחוני, עניין של חיל אוויר, איך תצליח לשבור את זה? בהצלחה לך. אולי כי אתה אומר את זה כתבו של חדש? לא, מה חדשות אומרים פה, עד 7 שנים זה יקרה 17. אז אני יכול לספר לכם שפרושו לנו 4 מסלולי רשויות של מדינה הכניסה את היד לכיס, אנחנו בתאריכים יקבלו קצת יותר גובה, יש לנו יועצי תעופה שהוכיחו שאפשר לקבל יותר גובה. עכשיו, אנחנו העיר במקום השלישי בשבר הסורי-אפריקאי בזמן מילת המורה. שמיים, אנחנו העיר הראשונה בארץ עם מגבלות גובה שיושבת על השבע. עכשיו, מה אני אגיד לאותה זקנה בת 60-70 עם מגבלות ברכיים שבקומה רביעית בלי ממ"ד ובלי מעלית, שתהיה הזכה, מה היא יכולה לעשות? לקרוא תהילים. ולא רק, זה לא תמיד... רגע, יש פה איזה דחה על 60